בין שלפעמים לא, כי הוא פסה, יש לזה קושי שהוא יגיד. אולי לא חשבת מתי בזמן מתאים להם, וחשבה כל כך גדולה. מתי כל העולם, ואחותו, הוא, שהבן שלהם, אני מרגיש לך. אני חושב שלא הייתי אמפתי למצב שלהם בכלל. ואז אחר כך מה אני חשבתי? תגיד, מה אתה חושב? כתגן לסדר עכשיו כולם מבינים, ואין כמו חלום עצמותיך, לפעמים מי כן ומי לא. ואני חושב שלא קורה גם לא מחצים בדרגה. אני לא נמצא קצת לבוא ולסדר את זה לחברים טיפולים שלו. לא סיפרתי את זה בעבודה, אבל לא משפחה. אני יודע מי שלדבר שאנחנו דודי אמר, זה סוף. זה לא יוצא מחוץ למעט. וככל ששמעתי את הסוף הזה, דליקו את המזגן, אני מטפטף. זה הבן שלו. אני לא סיפרתי לו בוא נעביר מה את רוצה אבא? מה? אני חושב שאני מוכן לייצג בנושא הזה. רציתי, אמרתי לו למה לא, הוא אמרתי לי לא מוכן. בקרוב על עידו. בקרוב אצל עידו. יש ברוכתה. אתה יודע, בסוף זה הולך הפוך על הפוך. לא יאמן, בשביל אנחנו אחת שמשיקה לאזמים, אותי ואת הדרך של האפת שוב אני נובח עליה חלבולה, נשבוך את העצמות. מלי, את מפסידה, תעזבי את ההומו הזה, בואי תראי את הבת שלך עם הכלב, בואי. בואי תראי. חולה אשתי, רק תני לה על ההומואים. בואי תראי את הילדה שלך רגע. כיף לה פה, יש לה מרחבים לזחול, לטייל. טיילת בכל הבית. היי ללה. זהו, המפלצת לקחה.